עושה? שעושה משהו מצחיק. וואי, סימה, בעזרת השם בשירור שלך זה מה שנביא לך. בייגל אורגני. אורגני זה יקר מדי, כרגיל. אני אביא הכל לבד. למה זה? איזה נחזוי מלא. אושרי! איזה גדול, זה גדול. מי, לא. תפסתי אותך עושה. יאללה, יום שחרורי קרב ובא, ליבי מלא געגועים, ולבקום אני בא, וסלמת לצעירים. יאללה, נראה מי ישחרר לפני מי. אני יכולה לעשות בעגל בבית. רק תיזהרי. אני אמרתי. ציבה, תשקיע את המדינה בצליחה של שטויות. אני לא תבוא ולטפל בה. אני אפתח לפאבל שלי. מה את אומרת? מבלת? כן, עם השינה. טק. שימו לי, אושרי, תגיד כמה מילים ללילך. ביום הזה ממש, אני כבר לא אני יודעת היום. תלמי אותי עם איתי.